בוקר טוב, צהריים טובים לכולם. נכנסים לתחזית מזג האוויר משודרת בחסות דידי עזרא. אנחנו נכנסים לפה. בוקר טוב לכולם. צהריים טובים לכולם. יום ירושלים. בואו ניכנס לתחזית ירושלים. בואו נראה מה התחזית שלנו. שמים לנו רוחות חזקות, מה שרשום פה. מקלחת אני חייבת, אבל בבריכה עולה מפורט. תחזית מזג האוויר משודרת בחסות גשם קליל ירד, קור כלבים 9 מעלות עד 5 מעלות, שוק בשלג אפילו 40 עד 20 מעלות, 30 עד 30 מעלות, 30% לא ירד, 100%, 35%, 130% ירד, 25%, 38%, 25% אותו דבר. משהו שסופן לנו פה 40 ו-20%, 30 ו-37, 24, 30, 33, 40% גשם. בואו נכנס לתחזית ירושלים. אוויר הרוחות צועד לכיוון תל אביב. תל אביב. שם לנו במפה, מראים לנו איפה זה נופל. מטורקיה, בא אלינו, מטורקיה וקפריסין, בא אלינו. השלג המחוזאי שלנו בא מטורקיה, אולי ירד בבירה. עכשיו אנחנו רואים את התחזית המעודכנת בדלת, בשעה 11 ב-12, עוד ב-4 לפנות בוקר, יש סיכוי שתקומו לבוקר נבן או תכף. השמש תהיה קפואה, ויש סיכוי שהוא לא תפוס השלג ולא יהיה כלום. והראל קצת ירושלים יעבור, המפל ירד מירושלים לבשרת. כמה תמונות חבר'ה, אנחנו מקבלים דיווח ישר מהתמונות, מהנביין עצמו, השמיים שלנו בלילה. בוא נראה מה הולך בלילה. פציטים של שלג הולך לרדת מצלמות ההבטחה של התחזיות. חכו שנייה. בואו נכנס מזג האוויר משודרת בחסות מעונן חלקית. מה שנצא בחוץ תראו מעונן חלקית עד בעיר. ביום ערפל כבד על אזור ירושלים מבשרת ציון וכולי וכולי וכולי. תחזית אמיתית משודרת בחסות זה פרסומת לבד פועלת שם, לראות את הפרסומת. טוב, בירושלים 10 מעלות עד 3 מעלות, 4 מעלות עד 10 מעלות. בשתיים מתחיל גשם, 34%, 64% גשם, 40% גשם, 20%, 18%, 40%. היום 65% לגשם. יום חמישי 40% לגשם. יום שישי 25% לגשם. יום שבת 0%, 12 מעלות, 9 מעלות, 12 מעלות, 3% לגשם ב-13 מעלות ו-12 מעלות. 4 מעלות. תל אביב 2 ירד גשם 47 מעלות. יום רביעי חמישי 51 מעלות, 70 מעלות, 90 מעלות. יום היום 5 מעלות בתל אביב. יום חמישי 25 מעלות, 16 מעלות. 4 מעלות לגשם, טיפה ל4%, טיפה 17 מעלות, 18 מעלות עד 0 מעלות, 7 מעלות עד 18 מעלות, 18 מעלות, 19 מעלות, 11 מעלות, 8 מעלות, 19 מעלות ו10 מעלות ו10 מעלות, 10 מעלות.
וסך הכל פרק של לחוש הגשם 24 מעלות בפני חיפה 49 מעלות גשם סיכוי 7 מעלות זה 7 מעלות 5 מעלות 6 מעלות 7 מעלות 8 מעלות 9 מעלות היום 80% זה גשם 90 מעלות 11 היום חמישי מחר 11 יום שישי 11 יום שבת 12 מעלות. מה אתה עושה? שמים אותה ותחזית אני עושה זהו 5 בוא תעזור, בוא